יום שמש יפה, אני פותח חלון שייכנס קצת אור לדירה. ביום שמש יפה, מסתכל מסביב ומבין מה שרציתי קרה. ויש שמש בחוץ והעולם מחייך אליי. זה חיוך אמיתי, האהבה שלי שקשה בשבילכם, היא טובה בשבילי, היא טובה בשבילי. אז היום אני לא נותן לה שלום. שלום. מה קוראים לך? אני עמית עמוס, בת 16 וחצי, ממעלה אדומים. לומדת, מן הסתם. אה? לומדת, מן הסתם. ואת שרה? את מתרגשת? אה, כן. תשמעי, יש לך קול מלאכי כזה, מתוק, אבל אני בעונה השלישית מחפשת דברים קצת אחרים. סליחה, לא שמעתי. אני לא שומעת. מה? טכנית? בעיה טכנית? יש לי בעיות שמיעה, אז... מה זאת אומרת בעיות שמיעה? אני לא... אני שומעת חצי, 50% ממה שאתם שומעים. וואו. וזה מאמץ, נכון? כאילו כל יום מאמץ לשמוע ולקרוא את השפתיים. כן. וואו, אוקיי. וואו. אולי תתקרבי אלינו קצת. בואי תתקרבי אלינו. עד איפה? בואי, בואי, בואי אלינו, בואי קצת. איזה חמודה. את שרה מאוד יפה. תודה רבה. מאוד מרגש. לא התרגשתי, תודה. כל שירה כבש אותי. היא עשתה אותי מאושר בזה שיש לה עוצמות, יש לה נוכחות. יחד מאוד טיפה. כן, כי היא רגשה אותי. למה? במה? לא יודע, היא שרה... יש עליה איזה סיפור כנראה, אבל היא... הקול שלה כבש אותי, וכשהסתובבתי בכלל, שמחתי. אני מבסוט. אני שמח שגם אני לא צריך עכשיו להילחם עם אף אחד, ועד שלי... אני לא אכזב אותך. יותר מדי